היי אהובות שלי, היום יש לנו פריסה שהיא עבור נתק או פרידה. זה יותר האמת לפרידה, גם נתק שהוא ממושך, הרבה שהם און אוף ופתאום האוף נמשך יותר זמן מהרגיל. בעצם הנושא הוא למה את לא מצליחה להתגבר עליו והאם יהיה מישהו חדש בקרוב. עכשיו, למה את לא מצליחה להתגבר עליו? זה לא חייב להיות רק מבחינה רגשית. זאת אומרת, יכולות להיות פה בנות בפריסה שהן כבר לא אוהבות. אוקיי? שאין להן רגש, שהן דווקא לא רוצות שהוא יחזור. אבל הן לא מצליחות להתגבר על משהו שאני אדבר בלשון יחיד. את לא מצליחה להתגבר אולי על משהו שהוא עשה. אולי את כועסת על עצמך, על דבר מסוים שאת פעלת איתו X והיא צריכה לפעול Y. יכול להיות שמשהו בהתנהגות שלו נחרט לך כל כך חזק, שאולי זה מפריע לך להתקדם. למשל אם הוא בגד, בין אם זה פיזית או באמון, או שיקר, ויש כאלה שהן באמת אחרי מערכת יחסים שהן מצטלקות, והבן אדם בוגד, ופתאום האישה רוצה להכיר מישהו חדש, והיא חושבת שכל הגברים בוגדים. אותו דבר עם שקרים, מן הסתם זה לא כולן, אבל נתתי פה דוגמה לעוד מצב שבו הפריסה הזו יכולה להתאים. זאת אומרת, זה לא רק מבחינה רגשית להתגבר עליו, אוהבת אותו, רוצה שיחזור. זה יכול להיות למה אני לא מצליחה להשתחרר מהאנרגיה מדברים מסוימים שהוא עשה או אמר, אוקיי? ואז אנחנו גם נבדוק אם יהיה מישהו חדש בקרוב. אז יש לנו היום 3 פריסות. יש לנו פריסה מספר 1, זה שושנה ורודה, פריסה מספר 2, שושנה אדומה, ופריסה מספר 3, שושנה שחורה. קחו לכן רגע ותחליטו מה ככה מדבר אליכן, כל אחת שתבחר מה שהיא רוצה. אני רוצה רק להגיד לכם בהזדמנות הזו, שיש בנות ששולחות לי הודעות בוואטסאפ, צפיתי בפריסה, אני רוצה לדעת אם זה מתאים לי, מדבר אליי, לא מדבר אליי, למצב שלי. אז בנות, הפריסות הן קולקטיביות, אני לא לוקחת פה שום נתון אישי שלך, אני לא עושה פה נומרולוגיה קבלית, אני לא עושה פה קבלה מעשית, אני לא בודקת שום דבר באופן אישי. זה פריסות קולקטיביות, לכן גם האנרגיה והתקשור מועבר בדרך הזו. צופות המון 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 בנות, וחשוב שתבינו משהו, בין אם זה על הסרטונים שלי או סרטונים של מישהי אחרת. פריסות שהן קולקטיביות והמון המון צופות, אוקיי? אל תקבלו החלטות, אל תסיקו מסקנות נחפזות על סמך סרטון קולקטיבי שאתן רואות, זה מאוד מסוכן. קחו אחריות. אני תמיד אומרת, מסר שהוא, קחי את הדברים החיוביים, קחי את הדברים המעצימים, הדברים שבוערים לך, שאת מרגישה שזה ממש כאילו אני מדברת רק איתך, אבל זה אמור לבנות אותך ולהעצים אותך ולא לרסק חלילה. אז מה שמתאים לאמץ, מה שלא מתאים להשליך, אבל גם להפעיל שיקול דעת, אוקיי? אז אנחנו מתחילות, וכמו שאתן יודעות, בהתחלה אני גם מתארת את הגבר ככה כדי שתקבלי מושג ראשוני אם זה בכלל מתאים מה שבחרת. פריסה 1 שושנה ורודה, פריסה 2 שושנה אדומה, פריסה 3 שושנה שחורה. אנחנו מתחילות. הדבר הראשון שאני רוצה זה לקבל אנרגיה של הגבר הזה, אנרגיה ראשונית. אני רוצה להבין במי מדובר. אוקיי. ורצה לצאת ביחד.
מה זה? עם מי יצאת? וואו, יש לי פה בעיה מאוד רצינית עם הגבר הזה, אני אשתף אותך. הוא ג'וקר. הוא יכול לקנות את הבן אדם בדברים שהוא אומר, הוא עושה את זה בצורה כזו אמינה, והוא מוכר לוקשים. זה הטיפוס. וואי, המדריכים באו לראות פה חצים, יופי, ככה אני אוהבת, שהם לא נותנים לי לחפור יותר מדי, הם ישר יודעים להסביר, או שיותר נכון, אני ישר מבינה אותם, כי הם תמיד מסבירים והם, אין עליהם. בקיצור, הגבר הזה הוא גבר שכנראה במערכת יחסים איתו, את הרגשת את רוצה להאמין לו, זה כאילו החלק בך שאהב אותו, או שעדיין אוהב, מאמין. אבל יש חלק אחר, והבנות שזה מתאים להם יודעות טוב מאוד על מה אני מדברת, יש חלק אחר בך, חלק שפקח עיניים, כאילו קלטת את הסיפור, וזה אפילו גם כל הזמן מקשקש לך באוזן, לא, זה לא נכון, זה לא אמיתי, זה סתם, זה עוד פעם, זה שחק. ואז החלק השני שרוצה להאמין משתיק את החלק השקול יותר, המתון, החלק היותר ריאליסטי. את מרגישה עם הגבר הזה, או הרגשת, שאת לא בטופ של הטופ שלו, אוקיי? את לא בטופ. זה כאילו הוא משקיע בהמון מקומות אחרים, כאילו הוא מחויב שם יותר, מאשר כלפייך. ומשהו בהתנהגות שלו, בדרך שלו לעשות דברים, זה כאילו גבר בלי קשר אלייך, שהוא אף פעם לא מרגיש בטוח בהחלטות שהוא מקבל או בצעדים שהוא עושה. ככה זה נראה. אוי, שלום, יש לנו פה מלאך, מי אתה? טוב, קודם כל יש פה מלאך מאוד מאוד רוחני, והוא בעיקר בא להגיד לך שיש המון דברים שאת ככה סיפרת לעצמך, סיפורי אלף לילה ולילה, דמיונות או המצאות שאת המצאת בראש לגרסה של הגבר הזה שניסית לשבח אותו, אוקיי? ואת כבר החלק שמקודם דיברתי עליו, החלק הריאליסטי יותר, כבר מודע לכל הסיפור, אבל עדיין את לא לוקחת את המושכות ושולטת על חייך כמו שאומרים, בעיקר בפן הרגשי. אני חושבת שפה הבחורה מאוד מאוד פגועה, כי כמה שחשבת שאת מכירה אותו, כל פעם גילית רמות אחרות של דברים שאת גם בתוך תוכך בינך לבין עצמך אומרת, איך יצאתי באמת עם דבר כזה, וזה לא שהוא איזה עכשיו מפגר, עקום ומטומטם. כשאני אומרת במקרה הזה, איך יצאתי עם גבר כזה, זה איך שאני בן אדם שנותן, כי הבנות פה ללא ספק ידעו להעניק, הגבר הרבה פחות. עד כדי כמעט לא העניק בכלל. יכול להיות שהוא היה כל הזמן מדבר ומדבר, קונה אותך במילים. בסדר, את צודקת, סבבה, הבנתי, אבל בפועל זה לא באמת משהו שהניע. זאת אומרת, הבן אדם לא גרם לך להרגשה שבאמת חשוב לו ואכפת לו לעשות שינויים למען הקשר. אוקיי? אז בעצם את ממקום של נתינה ולב רחב והכל, איך בעצם בחרת את ההפך. וגם למרות שאת ידעת שפתאום יש כל מיני ups ודאון, אז למרות הכל משהו השאיר אותך, ואנחנו היום גם בנושא של למה את לא מצליחה להתגבר עליו, בין אם זה רגשית או מנטלית, אם את רוצה להמשיך הלאה, אז אנחנו כבר נבדוק את זה. פה אני הפכתי איזשהו משהו שגרם לי להבין
שהגבר הזה עם כל ההתנהגות המוזרה שלו, עם זה שהוא, הנה פתאום הם מורידים לי, אני אגיד לך מה, זה כאילו נכנסתם למערכת יחסים, כשאת מאוד רצית מערכת יחסים, הוא יכול להגיד, אני רוצה מערכת יחסים, אני רוצה משהו רציני, אבל הוא לא יתנהג בפועל כאחד כזה. זה הסיכום של הגבר. בנות, מי שזה מתאים להמשיך לצפות, את יכולה בכל מקרה להמשיך לצפות, אבל אם זה בכלל לא דיבר אלייך, מומלץ לבחור שושנה אחרת. בתיאור של הסרטון יש טיימקוד, ואת יכולה לבחור לצפות בשושנה האחרת שבחרת. פה אני מקבלת את הרושם שלא משנה כמה הוא פגע, לא משנה מה הבן אדם הזה העביר אותך, הוא הגיע עם עצמו לאיזושהי תובנה שאת יותר טובה ממנו, שמגיע לך באמת משהו יותר, אבל אותך זה עצבן, היחס הזה שלו. אותך מעצבן שגם כשזה מגיע לקיצוניות, כמו לצורך העניין פרידה, איך אתה יכול להחליק את זה בצורה של לא מספיק זלזלת או התנהגת בצורה כזו בתוך הקשר, כאילו גם בסוף אתה לא נותן לי את הסגירה, כאילו אתה משחרר, וזה באיזי. פה לא נראה שהגבר יתאמץ, הוא יתאמץ בשביל דברים שלעצמו, אוקיי? יש פה גם סיכוי לנרקיסיזם. יש את הסיכוי, אני עוד לא אומרת את זה, אבל כן יכול להיות דבר כזה. בעצם גם ביחסים, בעיקר לקראת הסוף, וגם בזמן הפרידה, את חיפשת ממנו איזשהו יחס, כאילו תראה שאכפת לך, תראה שכואב לך, תראה שהייתה לי משמעות, אבל הוא לא התנהג ככה. אני לא יודעת למה כל הזמן מרגיש לי שהגבר הזה יבחר תמיד בעצמו קודם כל. עכשיו זה בסדר, ברור, אנחנו אמורים לבחור בעצמנו לפני כולם, כי בן אדם צריך לאהוב את עצמו, ואז הוא ילמד לאהוב אחרים, אבל יש גם חוסר פרופורציות בדברים האלה, זה הליכה על חבל מאוד דק, ופה זה מרגיש שזה לא היה בפרופורציות אצלו. אז למה את לא מצליחה להתגבר עליו? טוב, תראו בנות. קודם כל, בפריסה הזו, האישה לא אוהבת את הגבר הזה. אני כבר אומרת. לא אוהבת את הגבר הזה. לא קרוב אפילו למה שהיה לך אליו בעבר. הוא השאיר אותך פה במצב הבנות בפריסה הזו רוצות להתקדם, רוצות קשר חדש, נקודה. מי שצופה בזה ורוצה את הגבר הזה, המסר הזה פה הוא כבר לא בשבילך, אוקיי? את פה, נפל לך הביטחון, את לא יודעת איך את ממשיכה הלאה, את לא יודעת בכלל איך להתחיל פרק חדש עם גבר אחר. את מרגישה באיזשהו מקום שאת קודם כל עברת איתו המון, זה לא קשר חדש, זה לא קשר של חודש-חודשיים לצורך העניין, זה קשר מעל חצי שנה, זה גם יכול להיות לצורך העניין גרוש, אוקיי? כי עברתם פה, זה לא מישהו של התחלה. זאת אומרת, זה לא משהו שהתחיל ונגמר, אבל את באיזשהו מקום, הוא עשה כל מיני דברים בדרך פה, בגלל זה גם יצא לי, הוא עשה איזשהו משהו בצורה, הוא כאילו ידע לשכנע אותך. עכשיו, הוא ידע לשכנע, את קנית את זה, וגם כשהפסקת לקנות את זה, וואו, אז זה כאילו כמה זה מדויק. מקודם אמרתי שהיו שני צדדים, יש את הצד הריאליסטי, שכבר לא אוכל את הלוקשים, קולט את זה, אבל יש את הצד שהוא באיזשהו מקום, החלק הזה שמושפע, שהוא נמצא יותר באיזשהו דמיון,
או בסיפורים, אוקיי? שזה משהו שהמלאך פה הביא. יש פה איזו קריאה עבורך להשתחרר מסיפורים שאת מספרת לעצמך, על מי שאת היית בקשר הזה. אוקיי? אם זה קצת מבלבל, אני אחזור, אבל אני אסביר את הכוונה. הבנות פה, עם איזשהו כעס פנימי על עצמן, למה הייתי פריירית, או למה ויתרתי, או איך לא ראיתי את זה בזמן, למה האמנתי, כל מיני דברים שאת מאשימה את עצמך, ומשחזרת אחורה, וזה חזק ממך. המחשבות האלה תופסות אותך המון, וכל פעם שאת רק תחשבי להכיר גבר אחר, או שתנסי להמשיך הלאה, משהו באקס או בגרוש, מי שזה לא יהיה, את רואה את זה לנגד עינייך. את רואה אותך בגרסה שאת לא אוהבת. וזה למה את לא מצליחה להתגבר עליו. יש פה חתיכת סיפור עם המון פעמים שהוא, אגב אני מקבלת פה איזושהי אנרגיה, שזה לא שהוא נגיד היה נפרד, הוא, נגיד הייתם רבים, הוא יכל להתרחק, הוא יכל להיעלם, הוא יכל לגרום לך לאיזושהי תחושה, איבדת אותי. היה משחקים כאלה. ואת נתפסת על זה, לא משנה כמה פעמים הוא עשה את זה, כל פעם הייתה לו דרך אחרת להראות את זה. פעם זה לא עונה להודעות, פעם זה לא לטלפונים, פעם זה נגיד הולך מהבית, את לא רואה אותו כמה ימים או כמה שעות, לא משנה. כל אחד והסיפור שלה, אבל תמיד הייתה לו את הדרך ליצור אצלך איזושהי חרדת נטישה, אוקיי? והבחורה פה נמצאת עם איזושהי חרדת נטישה, כי את לא מבינה מה עשית? למה הוא בעצם מתנהג בצורה כזו? למה את נתת? את האמנת? את היית שם. למרות הכל, את היית שם. ואני רוצה להגיד לך משהו. כי יכול להיות שאת הגעת למצב, פה בנות, יכול להיות הגעת למצב שאת רבת עם המשפחה שלך בגללו. או רבת עם חברים, חברות בגללו. יש פה, זה כאילו החיים לא רצו את הקשר הזה וניסו, היקום כל הזמן ניסה לדחוף לך כל מיני התנהגויות שלו בצורה כנראה קיצונית, כל פעם זה עלה לרמות אחרות, ובגלל זה יש המון הפתעות בקשר הזה, הפתעות לא נעימות, זאת אומרת זה מאוד אווירה של קשר קרמטי, אבל את פה במקום להעריך את עצמך יותר ולהבין שפשוט הבן אדם לא היה שווה אותך ואת צריכה לנתק את ההרגשה הזו. מה שקרה זה שאת פשוט יצאת עם איזושהי תחושה שגם אם את יודעת שהוא לא בסדר, את בתוכך מאוד מאשימה את עצמך על כל מיני דברים. עכשיו זה ברור שבמערכת יחסים יש שני צדדים ותמיד אנרגיה מובילה לאנרגיה, אבל פה אף אחד לא יודע כמה בתוכך את חוששת באיזשהו מקום מאיזשהו קשר חדש. חוששת להיכנס או לפרק ב' או לקשר אחר. מאוד רוצה, מאוד מאוד רוצה, אבל את לא מוצאת בך את הכוחות הפנימיים להסתכל אחורה על מי שאת היית ולגשת לעצמך של אז, מהתקופה שהיית איתו. לבוא ולהגיד לעצמך, בואי, אני מחבקת אותך והכל בסדר ולא קרה כלום, למדת, זה שיעור, בואי נמשיך הלאה, אוקיי? את לא באנרגיה שאת עושה את זה, את יותר באנרגיה שאת חוששת לחזור על אותה טעות, או לפתוח עוד פעם את הלב, או להיות בעלת נתינה והענקה כל כך גדולה, כמו שהייתי איתו, אולי את חוששת לעשות את זה עם אחר, אולי את גם מספרת לעצמך שהוא ניצל את זה בגלל שהיא טובה מדי. אבל יש פה איזשהו מצב שאת מאוד מכונסת בתוכך עם המחשבות האלה, וכמו שזה נראה, כן יש פוטנציאלים, כן יש מחזרים, כן יכולות להיות הזדמנויות, אבל את בראש שלך נמצאת באיזושהי אנרגיה שפשוט את לא מצליחה להתקדם הלאה, כי את לא מצליחה לאהוב את עצמך מחדש, או לאהוב את עצמך בכלל, או לעשות סגירת מעגל עם עצמך בסיפור שהיה איתו. אני חושבת שהבנות פה
מתקשות להמשיך הלאה כי אתן קרועות בעין בין ה-DNA הפנימי שלכן, הדיפולט להעניק ולתת, כי פה הבנות עם לב מאוד רחב, אז גם יכולה להיות תמימות מסוימת, או נאיביות מסוימת. וזה שאף אחד לא ימחק לך את התכונות האלה לעולם, זה תכונות ילדיות, זה להיות ילדה נצחית. אבל כן צריך לתת גם לרציונל לשלוט. עכשיו, יש פה פחדים שמניעים אותך. דרך אגב, לא יודעת, פה זה לא עולה לי בדרך כלל בפריסות, גם ביקשתי לא לקבל את האנרגיות האלה של מזלות, אבל משום מה פה יש לי אנרגיה מאוד חזקה של קשת, של אריה, של סרטן, של עקרב וגדי. אוקיי? זה פשוט עולה לי בצורה מאוד מאוד חזקה, אז אם אתן במזל הזה מהמם, גם אולי המזל אופק שלכן, זה גם יכול להיות המזל שלו, אבל אני כאילו יותר מקבלת את הווייב הזה פה כשאני בעצם שואלת עלייך, אז אני חושבת שדווקא את נמצאת באחד המזלות האלה, ופשוט היקום מכביד עלייך. אם את שואלת לצורך העניין למה את לא מצליחה להתגבר עליו, אז בגלל שהיקום רואה שאת לא עושה את הסגירה הזו, לא מולו, מולך. את לא מצליחה ללמוד את השיעור, למה בעצם הכרת אותו, למה זה היה קשוח, למה קיבלת איזשהו זלזול לצורך העניין, או למה הייתה פה נתינה עודפת ממך, ומהצד השני כאילו לא משהו מיוחד. אז יש פה איזשהו חשבון נפש שאת צריכה לעשות, אבל מה שהמדריכים מראים לי פה, זה שאת עושה את החשבון נפש הלא נכון. זה בעצם חשבון נפש שאת שופטת את עצמך לחומרה, אוקיי? ואת צריכה לעבור פה איזשהו תהליך, שאת לומדת להשלים ממה שהיה, ולאהוב את עצמך anyway, כאילו למרות הכל. אני רוצה רגע לראות איזה מסר יש למדריכים להביא בהקשר מדהים. הרבה דברים טובים בדרך אלייך, אבל את צריכה לפתוח את הדלת, ואני אומרת לכם, בנות יקרות, שפה יש פוטנציאלים, יש מחזרים, אתן אולי לא רואות את זה, כי אתן לא מאפשרות, אמרתי את זה מקודם, יש פה התרכזות איך אני אפשרתי לעצמי להגיע למצבים כאלה בגללו. יכול להיות שאת אפילו כזה מקללת אותו, אבל גם מקללת את עצמך. נמצאת באיזושהי הלקאה, אוקיי? אז בעצם הרבה דברים טובים בדרך אלייך, זאת אומרת הרבה טוב עוד לפנייך, אבל את צריכה לפתוח את הדלת, את צריכה לאפשר, את צריכה לרצות לקבל את זה, ויפה שעה אחת קודם, לקבל קודם כל אותך. ובואי נראה האם יהיה מישהו חדש בקרוב. האם יהיה מישהו חדש בקרוב? התשובה היא לא. אני מצטערת שאני חותכת. זה לא תמיד לוי דווי בפריסות, ואני חייבת להיות נאמנה לדברים שאני רואה. אני שואלת בקרוב, בדרך כלל בקרוב זה חודשיים-שלושה קרובים. יש לך המון אפשרויות, גם מקודם אני ראיתי את זה, יש המון אפשרויות, אבל את פה, את לא מאפשרת לזה להיכנס, את לא תאפשרי לזה להיכנס, ככה זה נראה. שאת יותר תעשי כל מיני דברים שהם לא מקדמים אותך, ואת נשארת סגורה, עדיין נשארת באנרגיה שאת מתחשבנת עם עצמך. יכול להיות שאת נמצאת בסביבה שהיא לא מקדמת אותך, או שאת נאחזת באיזושהי, יש לי פה גם, עולה לי איזושהי אנרגיה, שאולי את נאחזת באיזשהו מקום שהוא יחזור, או שהוא ינסה ליצור קשר, ואז את תוכלי להטיח בו את כל הדברים, כדי להרגיש שהצלת את עצמך טיפה, שהרמת את הראש מעל המים. אבל בסופו של דבר את מגלה שאין בזה דופק, זה לא תורם לכלום, ודווקא לא נעים לך להיות בפינות האלה, לא נעים לך בכלל להגיע למצבים שאת מרגישה ככה, אבל זה חזק ממך. עכשיו, אני אומרת לכם ככה בנות, לפי איך שזה נראה פה,
גם אם מישהו ירצה לתקשר איתך ולהיכנס, וכבר יש כאלה, את סגורה ולא מאפשרת. לכן, הדבר שהכי הכי חשוב להתרכז בו, זה בעצם, במקום לנהל את הפנקסנות העצמית, במקום להאשים את עצמך, במקום להסתכל אחורה ולשאול את עצמך למה ולמה ולמה עלייך, למה התנהגת ככה, למה חשבת ככה, למה פעלת ככה, יותר תלמדי לחבק את המסע ואת החוויה שעברת, כי אי אפשר לשנות אותה, אוקיי? זה משהו שעבר ואין צורך להתרכז בו או לחיות אותו. את חיה כאן ועכשיו, אבל במקרה שלך את לא חיה כאן ועכשיו. את חיה בשחזורים אחורה, בזה שאת אולי היית רוצה דברים מסוימים להביא לו לפרצוף, היית רוצה להתנהג בצורה מסוימת שאת חושבת שאולי אם היית מתנהגת X אז אולי זה היה גורם לו כן להעריך ולא לזלזל, אוקיי? ובעצם להתחיל לעשות איזשהו שינוי מחשבתי ולהבין שאוקיי, היה פה משהו מאוד לא נעים, אבל ממשיכים הלאה, צריך לפתוח את הלב כי יש לך לב, יש לך חתיכת לב. ויש לך המון להעניק, אבל עכשיו את לא מעניקה לעצמך, את סגורה. את סגורה גם להצעות. את כן רוצה להיות מחוזרת, אני גם מאמינה שאת יודעת שאת מחוזרת, אבל זה כאילו נגמר שם. אין, זה לא מתקדם, אין פה יותר מדי ריגושים. יש פה המון כאב, יש פה המון פחד להמשיך הלאה. יש פה איזשהו חשש להכיר מישהו שיהיה מאוד דומה לו. יש פה גם חשש להגיע למצב שאת תרגישי דברים כמו שהרגשת איתו, ואז בעצם הלב שלך ייפתח, ואולי את תגיעי עוד פעם למצב שאת קוראת לעצמך פריירית, או מישהי שלא רואה בעיניים מבחינה רגשית, ואז מקבלת איזה בומבה לפרצוף. הבנות פה מאוד חוששות להגיע למצב שעוד פעם בועה תתפוצץ, וזה קצת לא להאמין שמגיע לך משהו טוב, וכן מגיע לך, ובעצם המדריכים אומרים, הרבה דברים טובים בדרך אלייך, אבל את צריכה לפתוח את הדלת, אוקיי? וברגע שאת תעשי את העבודה הזו, אז את תראי שבעצם יש כל מיני אפשרויות, וזה בסדר לברור, וזה בסדר לקחת קצת את הפסק זמן כדי לעשות עבודה עצמית. אבל בשום פנים ואופן אל תסגרי את עצמך מבחינה אנרגטית, בגלל חוויה שאת עברת עם גבר, לא משנה מה היה שם, אל תתני לזה להביא אותך למצב שאת פשוט מצטלקת, כי זה לוקח לך את הזהות שלך, ואת מפסידה המון מתנות שהיקום רוצה להעניק לך בדרך. ובסופו של דבר, כשאנחנו תמיד מסתכלות אחורה, כמו שאומרים חוכמת הבדיעבד, אז אנחנו כאילו מרגישות שעבר כל כך הרבה זמן, נוצר איזשהו פער, ואז את אומרת לעצמך, למה? כאילו, ממשיכה למה, סגת הלמה, אוקיי, נגיד התחלת לאהוב את עצמך, והתחלת להשקיע בעצמך ולטפח את עצמך, ואז את אומרת, אבל למה לא עשיתי את זה קודם? זאת אומרת, תמיד יש את העניין של הלמה ולמה ולמה. אז פה בעצם היקום רוצה שתתחילי להסתכל על עצמך, ולהבין שהצלקות האלה הם כבר זהו, זאת אומרת, בסדר, זה שם, זה קיים, אבל לא צריך כל הזמן לחטט בזה. ואת מחטטת וזה פשוט גורם לך לכאבים נפשיים חזקים שסוגרים לך את הלב. אז זו הייתה פריסה מספר 1. מי שממש התחברה והכל רוצה לקחת את זה לרמה האישית והמדויקת מן הסתם פי כמה, אז מוזמנת להיכנס לאתר natalie.com, לגשת לקטגוריה של חנות, ובחנות יש עוד קטגוריה שנקראת תקשור בווידאו. את יכולה ללחוץ על זה, ואז זה יעביר אותך למלא טופס, ומשם נוכל להתקדם. ואנחנו עם פריסה מספר 2, לבנות פריסה מספר 2 שבחרו בשושנה או בוורד האדום. גם אצלכם כמובן אני בודקת קודם כל את האנרגיה של הגבר, כדי שתוכלו לראות אם מי שבחרה, אם זה מדבר אליה, אם זה באמת מה שמאפיין את הגבר הזה. אוקיי, אם זה לא, אז כמובן שאפשר לבחור שושנה אחרת ולקפוץ לראות אותה. ופה אני כבר אומרת שיש הבנות בפריסה הזו, אם אמרתי בהתחלה בפתיח שזה יכול להתאים,
בשאלה של למה את לא מצליחה להתגבר עליו, אמרתי שזה יכול להתאים גם לבנות שנגיד מרגישות רגשות ולא מצליחות להמשיך הלאה, כי אולי יש רצון שהוא יחזור, ויש את הצד השני שאולי כבר לא אוהבות אותו, אבל פשוט בגלל כל מיני דברים שהוא עשה, לא מצליחות להתקדם. אז פה חד משמעית מדובר ברגשות, את עדיין אוהבת או את עדיין רוצה שהוא יחזור. את נאחזת במחשבה שהוא יחזור, את לא מצליחה להמשיך הלאה כי את לא יכולה לפתוח את הלב לאף אחד אחר, כי הלב שלך נמצא עדיין אצלו. אוקיי, אז אוי, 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 אוי. אני רוצה רגע לראות משהו. יש לי פה דיסוננס מאוד רציני עם הבן אדם הזה. אוקיי. האמת שזה מה שאני חששתי. טוב, ככה. יש פה גבר שהוא מאוד אוהב את החיים. הוא פלרטטן, הוא אוהב להסתכל, הוא לא בהכרח בוגד. זה דרך אגב, כשאתם רואות זה קלפים שאני יצרתי אותם, אני יצרתי אותם מתוך תקשור, אבל מן הסתם זה שאני רואה משהו, גם אם יש לי בחבילה הזו קלף שנקרא לאהבות תאומות. זה שיוצא לאהבות תאומות זה לא אומר שמדובר בקשר של לאהבות תאומות. זה זרים עבורי שמורידים לי פשוט מידע. אבל בבגידות זה לא בהכרח גבר שבוגד. זה גבר אבל שמאוד קשה לו להיות טוטלי, אוקיי? הוא מאוד אוהב שמסתכלות עליו. הוא גם גבר שנראה מאוד טוב. יש משהו עם הריח שלו, זה כאילו את אהבת להריח אותו, אוקיי? לא יודעת למה זה עולה לי, את אהבת להריח אותו, ואולי את פוגשת היום כל מיני גברים שיש להם את אותו בוסם נגיד, משהו כזה. הגבר הזה הוא משקיע בעצמו, הוא מטפח את עצמו, הוא יודע גם ללחוץ על נקודות שיכולות להפוך לך את הבטן ברגע. זאת אומרת, הוא יודע לשחק משחק. זה גבר שמפחד מהאהבה, הוא מפחד מרגשות, הוא מפחד מזה שיגמר לו החופש, זה נראה שיש לו הרבה חברים, שהוא מוקף, שהוא אוהב או שהוא אוהב את החיי לילה, או שהוא מאוד אוהב לצאת עם חברים, או לשבת עם חברים. יכול להיות שזה גם משהו שמאוד הציק לך. נגיד שהוא הרבה עם חברים, גם יכול להיות בפלאפון הרבה מתכתב, או מדבר. זאת אומרת, יש פה משהו בו שקשה לתפוס אותו. בדרך כלל הציור הזה הוא ציור של bad boy, אוקיי? אבל אני עוד לא יודעת באמת אם זה bad boy, אני מאוד מקבלת את הרושם שכן, וגם נדמה שאת לא הבחורה היחידה שהוא שבר לה את הלב. פה בוודאות הגבר שבר את הלב, והלב עדיין שבור. אז קודם כל יכול להיות שזה פרידה שהייתה לפני כמה זמן ממש טרי, וזה גם יכול להיות פרידה של שנה, שאת פשוט עדיין אוהבת אותו בצורה מטורפת. את מאוד מאוד אוהבת אותו, ויכול להיות שאפילו יש פה רמות של אובססיה. אבל, כי שוב, זה גבר שיודע לייצר את הדברים האלה באישה. משום מה אני מקבלת פה רושם שאת לא האישה היחידה שחושבת עליו. באופן הזה. בכאב הזה. זה כאילו יש לפחות עוד מישהי אחת שגם חושבת עליו עכשיו. שגם כואב לה, שגם מתגעגעת, שגם הייתה רוצה, כי פה יש געגועים, ויש, לא מהצד שלו, כן? באופן כללי, מהאישה, מהצד של האישה, געגועים, והכאב, והנוסטלגיה, והרצון להחזיר, הרצון גם באיזשהו מקום לשלוט בו, או לגרום לו פתאום לראות אותך באור אחר. אז כאילו יש עוד בחורה, חוץ ממך, שחובה את הדבר הזה. ואצלך, זה נראה שבמהלך הקשר, כל הדברים שהוא עשה שלא לטובה, את כאילו סיפרת לעצמך שאת תוכלי לשנות אותו. עכשיו לפעמים, וזה טריקי מאוד, אני אסביר. לפעמים אנחנו לא באמת אומרות לעצמנו אני אשנה אותו. אבל עצם ההישארות אחרי דברים שפוגעים בך, וההערות שאת זורקת לו במטרה שהוא ייקח לתשומת ליבו,
זה בפני עצמו רצון לשנות אותו. זה תהליך שקורה בתת המודע. זה איזושהי אמונה פנימית של התת מודע, כאילו אפשר לשנות את הבן אדם. עכשיו זה השקר הכי גדול שיכול להיות. כי אי אפשר לשנות אף אחד. בן אדם יכול לשנות את עצמו. גם אותך. אף אחד לא יכול לשנות אותך. את פשוט מאפשרת לעצמך להשתנות, וכתוצאה מזה, כל המצבים שאת מרגישה, או שהסביבה שלך, גם הם משתנים בהתאם אלייך, אוקיי? אבל פה קרה מצב שחשבת שאפשר לשנות, חשבת שהמצב יכול להשתנות, בסופו של דבר המצב לא השתנה, ויכול להיות שאפילו החמיר, שבעצם את יוצאת יותר כואבת, יותר פצועה, יותר חלשה, ואת אולי רואה אותו במגמת התעצמות. אוקיי? עכשיו אימא'לה. אני אומרת שעל העניין של השינוי, ותראה מה הוא אומר, אני רוצה להשתנות, אבל אני לא יכול. לפעמים אני חוטפת שוק מהתקשורת בין הקלפים, זה פסיכי. מעניין אם גם אחרי 30-40 סרטונים אני אמשיך להיות מופתעת באותה מידה, הלוואי, כאילו זה כיף להיות מופתעת, זה כיף להרגיש את ההתרגשות הזו, כמובן לא בתנאים ובבשורות האלה, אבל זה רק מראה לי עד כמה התקשור הוא כן מדויק, ומי שזה מתאים לה, היא מרגישה את זה בעוצמות מאוד חזקות, יש כאלה ששומעות ובוכות את זה תוך כדי. פה יש כאב עוצמתי מאוד, ויש פה בן אדם, שפה בגלל זה אני גם ראיתי את העניין הזה. יש את הרצון באמת, יש את הרצון להיות טוטלי, יש את הרצון להיות בשביל אישה אחת ולקיים מערכת יחסים מונוגמית, אבל פחד שבעצם האישה תשלוט עליו או תחליט בשבילו, זה כאילו הוא מרגיש שאם הוא ייכנס למערכת יחסים מאוד מאוד טוטלית ומחייבת, אז זה כאילו האישה היא תהיה כמו אימא. ותעביר עליו ביקורות ותלונות ומענות ותסגור לו את החופש, והוא באיזשהו מקום אומר, אני עדיין ילד מתבגר, אני עדיין רוצה ליהנות, אני לא שבע, אני לא רוצה מספיק את זה, אני מפחד. וכשהוא יגיע לסף כאב, כי יש לי פה אצלך את האלמנט של הכאב ואצלו את האלמנט של הפחד. עכשיו אני תמיד אומרת שכשבן אדם עושה שינוי בנקודה שבה הכאב גדול מהפחד. כי תמיד יש או את זה או את זה. אחד מעכב, אחד דוחף. הפחד הוא יכול לשתק ולגרום לבן אדם פשוט להישאר עם המוזרויות שלו או עם כל מיני דפוסים שלא גורמים להתקדם. ונקודה של כאב זה די, אני לא יכול לסבול את זה יותר. כל עוד הפחד שלו גדול על הכאב, זאת אומרת הוא מוכן כרגע להפסיד אותך ומוכן להפסיד קשר רציני איכותי, העיקר להרוויח משהו אחר. זאת אומרת, הוא לא כואב את הפרידה כמו שאת כואבת. הוא יותר מפחד לאבד את עצמו, יותר מפחד לאבד את החופש. אז הוא כן רוצה להשתנות, אבל הוא לא יכול. עכשיו, אתן מכירות את המשפט אין לא יכול, יש לא רוצה. אז על אחת כמה וכמה, הקשר איתך לא גרם לו מספיק לרצות. אוקיי? הקשר לא גרם לו מספיק לרצות להשתנות. כי בסופו של דבר השינויים מגיעים מתוכנו ואז אנחנו מקרינים אותם החוצה. זה לא מישהו שבא ומשנה אותנו. הוא לא מספיק רוצה. הוא רוצה עדיין את החיים שלו בתנאים מסוימים. אם זה מתאים לך סבבה. אם זה לא מתאים לך ביי. זה כאילו, ככה הוא אומר לעצמו. ככה הוא משכנע גם את עצמו. ואז קל לו יותר, פחות כואב לו. כי הוא מצדיק את זה לעצמו. את מהצד יכולה להסתכל ולהגיד איזה מניאק, לצורך העניין. איך הוא התנהג ככה? איך הוא היה מסוגל? את לא יודעת אבל על החוויה הפנימית. לא שזה משנה, לא צריך לתת לו קרדיט. הוא נותן מספיק קרדיט לעצמו. לא צריך לתת לו קרדיט, אוקיי? אז גם אצלך יש פה מלאך, וזה דרך אגב חד משמעית, אני כבר אומרת, כי השאלה השנייה היא, האם יש מישהו חדש בקרוב? אני באתי לשאול את זה, וישר קופץ לי המלאך, מלאך שמבשר על אהבה, והוא מבשר גם על התחלות
חדשות, ויש לנו פה הגנה ושמירה עליונה. אז קודם כל, האם יהיה מישהו חדש בקרוב? התשובה היא כן. וכשאני אומרת קרוב, זה טווח של 2-3 שנבדק. יואו! הנה עוד התרגשות, כאילו הקלפים כל כך מדויקים, זה מדהים. אני שואלת אם יהיה מישהו חדש בקרוב. שימי לב, רגשות, שמש, אינטואיציה, חופה. זאת אומרת שאם את חושבת שאת תכאבי לעוד הרבה זמן בגלל האחד הזה, יהיה פה מישהו חדש שיכנס לחייך. את תרגישי שהוא הנכון עבורך. את תרגישי שהוא רוצה, שהוא רציני, שהוא מוכן, שהוא מחויב, שהוא הכי שונה מהדבר הזה. אוקיי? הכי שונה ממנו. אני רוצה לראות איזה מסר המדריכים רוצים להעביר לך בהקשר לגבר שכואב לך עליו. יואו. את לא הצל של אף אחד, את השמש של עצמך. זאת אומרת, מאחורי הגבר הזה שכאב לך, את קצת איבדת את מי שאת, את הזהות שלך, את מה שאת אוהבת לעשות. יכול להיות שאת היית כל כך עסוקה בו, עד ששכחת אפילו מהתחביבים שלך, מההתפתחות האישית שלך, מדברים שחשובים לך. אוקיי? קצת איבדת את עצמך, ויכול להיות שגם בתוך כל ההתערטלות עם הכאב, את עדיין לא ברמה שאת דוחפת את עצמך קדימה. שאני אמרתי מקודם שבן אדם בנקודת כאב עושה שינוי, גם לכאב יש סקאלה. את עוד לא הגעת לסקאלה שגורמת לך לזוז מהמחשבות עליו, את עדיין חושבת עליו. וזה גם נראה שהמון פעמים הוא עשה טעויות, ואת גם המון פעמים הבלגת על זה. זה כאילו קשר שהיה בו המון ניתוקים, המון און-אוף, המון פעמים שאת אפשרת את החזרה, או שאת אפילו, על לא עוול בכפך, היית כאילו שולחת את ההודעות, או מתנצלת, או רוצה לחזור על דברים שהוא בכלל היה טועה. איכשהו הבן אדם הזה מקבל קרדיטים, מה שאני לא אוהבת לראות, כי מדובר פה בן אדם שהוא פשוט לא מוכן לטוטליות. הוא עדיין נמצא בגן שעשועים, והוא צריך לחוות גן שעשועים, ואת לא רמה של גן שעשועים. ויש פה מישהו שהוא יהיה הכי שונה ממנו, יבוא וייתן לך את הביטחון, ויעיר אותך באור אחר, ואת גם תרגישי שזה משהו שנועד, שזה משהו נכון, אבל זה לא אומר שעד שזה לא נכנס, את זה לא בועטים, אוקיי? את לא צריכה ריבאונד. את לא צריכה את זה בשביל להתגבר. את צריכה קודם כל להבין שאת לא הצל של אף אחד, את השמש של עצמך. את צריכה מתוכך לייצר אנרגיה מוארת, והאנרגיה הזו תפתח עבורך שערים, שפתאום את תתחילי לראות את כל האורות שהיקום רוצה להעניק לך. היקום ממש לא רוצה להשאיר אותך בתוך הנקודת כאב הזו. אבל ביום שאת תלמדי לראות את עצמך כמו שלצורך העניין ראית אותו, שאת תהיי עבור עצמך מה שהיית עבורו, אז את תראי את הטרנספורמציה של החיים. את באיזשהו מקום חיפשת לקבל ממנו את הדברים שחסרים לך, אבל המדריכים באים ואומרים, תתחילי להעניק לעצמך. את לא מצליחה להתגבר עליו, כי את עדיין אוהבת אותו, אבל הם אומרים, מה אהבת לצורך העניין? אהבת את הכאב? אהבת את זה שהוא בעצם לא איזה פאפי, לא אחד שהכל איתו ברור? אהבת את המשחקים? אם כן, מה זה בעצם אומר עלייך? את אויבת של עצמך, את לא חברה. אז הבנות שפה לא התגברו, זה בגלל אהבה נחזבת, זה בגלל שאתן עדיין עם לב שבור, עדיין יש ציפייה שהוא יחזור, עדיין יש רצון להמשיך עם הסיפור הזה, אבל זה בכלל לא משהו בריא. זה משהו שאת צריכה לבדוק עם עצמך, למה את נמשכת למשהו שמכאיב, לא עושה לך טוב בשום צורה, ואת הרבה לילות לא ישנה בגללו, ועושה כאבי בטן פשוט לא נעים בגוף. למה להתחבא, להיות איזשהו צל מאחורי הוויה כזו, במקום להיות השמש של עצמך, ואז בעצם לפתוח את המזל. בדרך כלל יש לנו פה את המסר של השמש פה, וגם השמש פה. יהיה פה מישהו מאוד מאוד חזק שיכנס לך לחיים. וזה יהיה קשר מדהים ומאמן, אבל אני כמובן מזכירה גם לכן, אהובות שלי, שהפריסות האלה הן קולקטיביות, לא להגיע למסקנות לפי פריסה קולקטיבית. מי שרוצה לדעת לפי הנתונים,
האישיים שלה, מוזמנת להיכנס לאתר נטליה.com, לבחור בקטגוריה של חנות, ובתוך הקטגוריה של החנות ללחוץ על תקשור בווידאו, למלא טופס, ואז אפשר להתקדם למשהו שהוא אישי ומדויק רק עבורך. ואנחנו נעבור לפריסה מספר 3. יש לנו פה את הוורד השחור, וגם לכן אני אגיד, כל מי שבחר בפריסה הזו, אני מתחילה קודם כל מלתאר את האנרגיה של הגבר, כדי שתוכלי לראות שזה באמת מדבר אלייך, והוא הבן אדם. וואי, מה יהיה פה היום? אוקיי. פה זה מרגיש כאילו בהתחלה הבן אדם או רדף אחרייך הרבה, או ידע לפלרטט איתך עד שהוא כאילו יפיל אותך. הבנות שבחרו בפריסה הזו לא קל להפיל אותן, לא קל להן לפתוח את הלב, לא קל להתאהב. הגבר פה צריך להתאמץ, אבל זה כאילו ידע מה לעשות. וזה כן נראה שזה לקח זמן אצלך, אבל עד שכבר נפתח לך הלב, פתאום גילית שהוא נמשך כל עוד את לא היית שלו. כשזה לא היה מובן מאליו, שפתאום, קודם כל מערכת היחסים לא צריכה להגיע למצב שהיא מובן מאליו, זה גרוע, אבל אפקט השגרה מוביל לזה. ובמקרה הזה, כל עוד לא היית שלו, הוא היה באטרף. אבל כשכבר היית שלו, פתאום משהו בהתנהגות התחיל לרדת, הוא פחות משקיע, הוא פחות מראה את הדרייב או את האקשן, הטירוף הזה שהיה לו, כי פה הגבר יודע לחזר, יודע להביע את עצמו, מישהו עם ביטחון עצמי, מישהו עם קריזמה, מישהו שגם אוהב את עצמו, הוא יודע מה הוא רוצה. אוקיי? הוא יודע מה הוא מחפש ומה הוא רוצה, אבל זה אחד שמה זה דופק לעצמו את החיים. הוא דופק גם ביחסים, וגם יש לו בעיה עם העבודה. אני לא יודעת מה הבעיה, אבל זה מה שעולה לי. יש לו פה בעיה או עם מישהו בעבודה או בעבודה באופן כללי. אבל זה בעיה מול בן אדם, אוקיי? יש לו פה דברים שהוא עושה, והוא פשוט נטייה לדפוק את עצמו, והוא פשוט ממש ממש טוב עד החלק שדברים אמורים להסתדר. זאת אומרת שהוא אלוף הבלגן, אלוף בלבלגן, לא טוב בלהתחיל להכניס כל דבר למקום. אז זה גבר שלהיות איתו בקשר יכול לגרום לך להרגיש כל הזמן שאת לא יודעת איפה את עומדת איתו, שאת צריכה לפענח אותו, שאת צריכה, זה כאילו הוא ברא לך בתוך הראש ארגזים עם נושאים, והיית צריכה כל פעם, זה מסתמן ככה, שהיית פשוט מרגישה איזשהו צורך לפרש כל התנהגות, פעולה, צעד, הוויה, שפת גוף, מילה, כל דבר אצלו היית צריכה להכניס לתוך קטגוריה כדי שזה בכלל יתיישב, שתתחילי להבין ולחבר בין הקווים. אבל את יודעת כמו מה זה נראה? כמו קשר שהיה סלט, שבסופו של דבר פשוט היה לך הרבה כאב ראש מהבן אדם הזה, ואני חושבת שהבנות בפריסה הזו לא רוצות באמת שהוא יחזור. יש לי פה 2, זה מתחלק ל2, יש את אלה שלא רוצות שהוא יחזור, אבל כן היו רוצות אולי את התשוקה ואת הדרייב הזה של ההתחלה, שכאילו אם את תכירי מישהו חדש שהוא יחזר כמו שהוא חיזר, כמו שהוא הראה את זה, זה כאילו מאוד קסם לך, הוא עשה שם משהו מאוד נכון, וכאילו בא לך שהחדש גם יתנהג ככה, אבל אי אפשר להזמין אותם בקטלוג לצערי. ויש את אלה שעדיין גם לא רוצות שהוא יחזור, אבל אם הוא כבר חוזר, אז שלפחות יחזור האקשן מההתחלה. הבנות פה פשוט צמאות לאיזשהו פלירטוט, לריגוש. אני חושבת שפה זה יותר מתאים לבנות שהן פחות יוצאות, פחות מתקשרות עם המין הגברי. יותר, כנראה יש לך אולי יותר חברות, או שאת יותר לבד. כי חסר פה העניין הזה של החיזורים,
והבנות פה, למרות שהיו מלא פלטות עם הבן אדם והכל, את לא סגרת את הלב לצורך העניין. את לא סגרת. אבל כזה משעמם לך, ואת רוצה ריגוש. ואנחנו גם שואלות אחרי זה האם יהיה מישהו חדש בקרוב. אני לא יודעת עד כמה הבנות בפריסה השלישית, זו עם השושנה השחורה, אני לא יודעת עד כמה בא לכם באמת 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 מערכת יחסים רצינית. תבדקו עם עצמכם, כי לפי איך שזה נראה פה, הבנות מאוד אוהבות את הריגושים, אבל כשזה כבר מתחיל להיות שגרתי, גם מהצד שלך, את נגיד מסוגלת לסחוב ולהמשיך. אבל זה כאילו, בסדר, כזה פרווה. גם הבחורה פה צריכה לחיות בווליום גבוה, גם הבחורה צריכה כל הזמן תשוקה ומיניות ופלירטוטים, והבנות בפריסה הזו חיות על זה. אוקיי? אז אם את לא כזו, את לא מינית, את לא מחפשת את המיניות ואת התשוקה ואת הפלירטוטים, זה לא הפריסה שלך. אוקיי? אני כבר אומרת, אני מקבלת פה אנרגיה מאוד מאוד חזקה של זה. אני רוצה לדעת למה את בעצם לא מצליחה להתגבר עליו. מה אתה אומר? פישלת. טוב, כמו שאמרתי קודם כל, שאני כן מרגישה שיש פה את הבנות שהיו רוצות שהוא יחזור באנרגיה של ההתחלה, לא עם כל הפלטות שהיו בהמשך, כי זה הכניס הרבה ריגוש לחיים, או שאת פשוט רוצה מישהו ליפול מהרגליים בגללו. את מספרת לעצמך איזושהי אגדה, שאת רוצה מישהו שירסק אותך ברמה הפיזית והרגשית. את רוצה מישהו להתעלף ממנו, בקיצור. זה לא פה אני רוצה להכיר אחד שהוא חמוד וסבבה, אחד להביא להורים. לא, את רוצה מישהו להתעלף ממנו. ויכול להיות שהבנות פה מסתכלות גם הרבה על חיצוניות, אני כבר אומרת. אבל, בשאלה למה את לא מצליחה להתגבר עליו, אני מקבלת פה איזשהו רושם שיש פה קשר קרמטי מאוד חזק. אוקיי? יש פה קשר שהנשמה שלך, לצורך העניין, הייתה צריכה להעביר אותו איזה שיעור. עכשיו השיעור הזה כבר נלמד, אני כבר אומרת, השיעור הזה, כאילו הוא למד את השיעור. שינה, לא שינה, לא משנה. את היה לך פה תפקיד, מבחינת השמיים, כן? היה לך פה איזשהו תפקיד מאוד מאוד ברור, שאת צריכה לעזור לו באיזשהו תהליך אישי שלו, לא קשור אלייך, ולאחר מכן הוא יכול להמשיך הלאה, ואת תמשיכי הלאה, כשאת בעצם תצאי יותר מבולבלת ממה שנכנסת לקשר איתו. עכשיו אני כבר אומרת שכשאת הכרת אותו, יכול להיות שאת היית במצב דומה לאנרגיה שאת נמצאת בה היום. כשאת הכרת אותו, את לא ידעת בדיוק מה את מחפשת. הוא כנראה נפל ביום בהיר, כרעם ביום בהיר, זה המשפט. הוא כאילו הופיע פתאום משום מקום, זה אנרגיה שצמחה, כל ההתלהבות והתשוקה. יכול להיות שאת אפילו לא תכנת להיכנס איתו לקשר. אבל את יצאת מאוד מאוד מבולבלת מכל הסיפור. עכשיו יש פה בנות, אני כבר אומרת, ואני שוב מזכירה שזה גם קולקטיבי, כן? אבל יש פה בפריסה הזו הרבה בנות שיכולות להגיד, זה הלהבה התאומה שלי. אוקיי, פה זה מאוד מתאים בנות שאומרות את זה, אבל אני כבר אומרת, זה לא הלהבה התאומה. ואני מזכירה, זה פריסה קולקטיבית. אבל יש פה הרבה בנות שמבולבלות, יודעות על מה אני מדברת כשאני אומרת בעצם סוג של איזשהו שיעור מולו, שהנשמה שלך נשלחה כדי לעזור לו, אבל לא לתת לו עכשיו חיבוק לוי דווי ונשיקות על הפצעים, כי באיזשהו מקום את יצאת פצועה פה, ולא הוא הפצוע, את עזרת לו לא להיות פצוע, וכתוצאה מזה את נפצעת, אבל את מבולבלת, ואת כן מרגישה שהיה פה איזשהו קשר מיסטי או קשר רוחני מאוד מאוד חזק, שאת יכולה גם להגיד לעצמך, יכול להיות שזה היה קשר של להבות תאומות, אבל זה לא היה קשר של להבות תאומות, ואת גם היום, נכון להיום,
די מטפחת תקוות באיזשהו מקום. את מתגעגעת, אם אני שואלת את השאלה וצריכה לענות עליה חד משמעית למה את לא מצליחה להתגבר עליו, זה בעצם כי את זוכרת לו את ההתחלה, ואת חיה על געגוע להתחלה שהייתה. משהו עם הריגוש אצלו היה על סף מאוד גבוה, הוא גרם לך להרגיש משהו שמאוד אהבת, ואת די נאחזת בזה, אוקיי? את די מתגעגעת לזה פשוט. זאת אומרת שגם באחד חדש את תרצי לראות את זה. את תרצי לראות משהו שמאוד מאוד יזכיר את ההתנהגות שלו. וזה גם יכול להיות, אמרתי גם, בנות שמסתכלות ויזואלית, יכול להיות שאת מחפשת אולי מישהו שהדליק אותך ויפיל אותך מהרגליים כמו שהוא עשה. משהו שהיה, תחשבו על ההתחלה איתו, כי אתן בחיפושים אחרי מישהו שמדמה לו, או גורם לאותה אנרגיה. משהו בפלירטוט או בדיבור או בקריזמה של הבן אדם הזה, כי לו יש קריזמה חופשי. אוקיי? יש לו את הקריזמה. ואני רוצה לשאול, האם כן יהיה מישהו חדש. איזה יופי, איזה יופי. גם אצלכם התשובה היא כן, כן ענק, כן בומבסטי, שאי אפשר לתאר את זה יותר מזה, זה הקלף הכי יפה בחבילה. קלף האהבה גם. למרות שיש גם את ונוס, אבל הם פשוט יפים מדי. אי אפשר לעמוד בדבר הזה, ויש לנו פה גם את צ'קרת הכתר, זאת אומרת שיהיה פה איזשהו משהו שמשמיים מתכננים לשלוח לך אותו, יש פה גם הרבה אנרגיה של צ'קרת הכתר, ויש פה את ההשגחה העליונה, ויש פה איזשהו תהליך של התנקות שאת כרגע עוברת, אבל כשאני גם שואלת אם יהיה מישהו חדש בקרוב, אני מכוונת 2-3 הקרובים, ויש פה איזשהו תהליך מאוד קצרצר שאת עוברת, ואני מאמינה שכבר אל תוך ינואר או גג, פברואר, את יוצאת כבר מהתהליך הזה. זה איזשהו משהו שאת עוברת עם עצמך, איזושהי התנקות, לנקות גם את האנרגיה הזו, אבל יש פה עוד אנרגיה, משהו, יכול להיות את וחברה או את ואימא, כי אני גם רואה את הדבר הזה. אוקיי, אז יש פה איזושהי אנרגיה של התנקות שאת צריכה, בין אם זה לנקות משקעים או כעסים או דברים ששמרת בבטן ואת ככה רוצה לשחרר אותם החוצה. בנות שמאוד רוצות לעשות את זה, אבל לא מרגישות שהן יכולות לדבר. נגיד עכשיו סתם, את כועסת על חברה ואת רוצה להגיד לה משהו, אבל את מרגישה לא בנוח לבוא ולפתוח את זה. יש דרך לנקות אנרגיה באופן סמוי, פשוט תקחי דף ועט ותרשמי על הדף את כל הדברים שאת רוצה להגיד לחברה, ואז פשוט תצאי החוצה לאיזה גינה, תשרפי את הדף וזה הכל. זה לנקות אנרגיה, אוקיי? זה מתאים גם אם את רוצה בעניינים של משפחה, גם בזוגיות, למרות שבזוגיות תמיד מומלץ לדבר, כי תקשורת זה הדבר הכי חשוב, זה מרכיב שבלעדיו אי אפשר להתקדם. אבל אחרי התהליך התנקות הזו בעצם, התהליך הזה, משהו נפתח לך, את פתאום עוברת איזשהו שינוי, את מתחילה להסתכל על דברים בצורה מסוימת, שהיא יותר מקדמת אותך, גם מבחינת, אני לא יודעת למה זה קופץ פה, זה לא פתיחה על דבר כזה, זה פתיחה רגשית, אבל פה יש בנות שנעצרו והן מאוד רוצות לעשות משהו, את לקראת איזושהי פריצה, אוקיי? את לקראת איזושהי פריצה מאוד מאוד יפה בחיים שלך, בין אם זה תעסוקתית או כלכלית או אישית, יש פה איזושהי צמיחה, יש פה משהו שמחכה לך, ואז הוא גם נכנס. וזה מישהו שמביא איתו אנרגיה מאוד מאוד נקייה. איזה כיף לראות שיש פה את השיעור, ואז בעצם מגיע הצ'ופר, וזה מראה שקודם כל את עזרת לו לעשות את התיקון שלו, כי את מקבלת פה את הצ'ופר על הדבר הזה, שולחים לך בעצם את האהבה כפיצוי על הדבר הזה. כי פה את באנרגיה מאוד מאוד לא טובה, אבל הכל מדויק, זה גם קרה כי זה היה צריך לקרות, כי היה לך תפקיד בחיים של הבן אדם הזה, אבל
לא התפקיד שאת חשבת, לא בתור האישה שלו, אלא אישה שמקדמת אותו, ובעצם פה נכנס מישהו שהוא האיש שלך ואת האישה שלו, וזה מרגיש מאוד הדדי וזה מרגיש מאוד טוב, וזה גם נראה כמו איזושהי כימיה מאוד מאוד טובה על ההתחלה. ואני רוצה לסיים עם המסר מהמדריכים עבור הקשר שהיה לך עם הבן אדם הזה. תראו איזה יופי. משהו טוב יתחיל כשההרס העצמי שלך ייגמר. וכמו שאני אמרתי, יש בנות, זה זורק אותי רק לזה, יש בנות שמספרות לעצמן שהקשר הזה היה לאהבה תאומה, היה, לא יודעת, הנשמה התאומה, אחד והיחיד, קשר שאי אפשר לנתק אותו. זה לא נכון, אוקיי? זה תוקע אותך, זה גורם לך להרגיש שאת נולדת רק עבורו. דרך אגב, בגלל שאת קרמטית איתו, ויש לך איזשהו תפקיד שאת צריכה לעזור לו עם תיקון שלו, אז כן, זה יכול לגרום לך להרגיש כאילו זה לאהבה תאומה, כאילו נולדת עבורו. כי גם בין היתר את נולדת כדי לעזור לו לעבור איזשהו שיעור, אבל לא נולדת עבורו. לא להתבלבל בין השניים. יש לך פה מישהו שמחכה לך ואיתו, זה פיצוי על הדבר הזה, אבל את בינתיים הורסת לעצמך, והורסת את עצמך כשאת נשארת באנרגיה הזו, שאת מחפשת בבן זוג את הדברים הלא נכונים. לפני איזה יומיים שלושה עלתה פריסה של שנת 2024, ובאחת מהפריסות אמרתי שלפעמים מה שאת רוצה ומה שאת צריכה הם שני דברים שונים. ואם יצא לך לצפות בפריסה והיית בפריסה הזו שאמרתי את זה, ופה את שומעת את זה, אז תביני כמה זה עוצמתי, והמדריכים מנסים לדחוף לך בעצם את אותו מסר שוב ושוב ושוב. לפעמים הדברים שאנחנו מחפשים, זה לא הדברים שהיקום ירצה לגרום לנו למצוא, כי זה לא הדברים שאמורים לשרת אותנו, וזה לא משהו שיעזור לנו בהתפתחות. ופה אני מרגישה שהבנות מחפשות בצד השני משהו שלא יעשה להם טוב בטווח הרחוק, וזה לא משהו שהיקום רוצה שהפוקוס שלך יהיה עליו. אוקיי? אז יש פה את העניין הזה, וחשוב באמת לבדוק עם עצמך מה את באמת מחפשת בגבר, מה יגרום לך להגיד לו כן, מה יגרום לך להרגיש ביטחון. תנסי גם לבדוק את עצמך כשאת שואלת איך את היית רוצה שהוא ייראה, מה מושך אותך. ואז תראי כמה אנרגיה את נותנת פה, כמה פה, כמה שם, בתוך כל התיאורים, ואז בעצם את תביני איפה רוב הפוקוס שלך, כי יש פה פוקוס על דברים לא נכונים. וזו הייתה הפריסה השלישית, שכמובן אני מזכירה שהיא הייתה קולקטיבית. מי שרוצה לקחת את זה באופן אישי, מוזמנת להיכנס לאתר natalie.com לקטגוריה של חנות, ושם ללחוץ על תקשור בווידאו, זה יעביר אותך לטופס שתוכלי למלא, ומשם אפשר להתקדם. וזה הכל, אז אני מקווה שאהבתם בנות, ומשתדלתי הפעם להיות קצת יותר זריזה בדיבור ובתיאור. היה לנו 3 פריסות, לא רציתי לעשות איזה סרטון של 3 שעות, זה גם שורף לי את האנרגיה. אבל זהו, ואנחנו לקראת 2024, אז אני מאחלת לכולן שבעזרת השם תבוא שנה מלאה באורות ואהבה ושפע ובריאות והצלחה והתפתחות אישית, אמן ואמן, ואנחנו ניפגש בעזרת השם בסרטון הבא.